שלום, אנחנו בפסגה קריית מוצקין חושבים עליכם, והכנו לכם טיפ קטן. כלי החיתוך של מייקרוסופט יכול לעזור לכם לחתוך תמונה מהאינטרנט, ממסמך, ולשלוח אותה באופן מיידי. איך אפשר למצוא את כלי החיתוך ומה אפשר לעשות איתו? שימו לב. קודם כל, כדי למצוא אותו, נקליד כאן בשורת החיפוש בעברית כלי החיתוך. ורואים שזה כבר מופיע לי כאן כאפליקציה. אני יכולה ללחוץ עליה והיא תיפתח. אני יכולה גם לבחור להצמיד אותה להתחלה והיא תופיע לי בעצם במסך ההתחלה שלי, ואני יכולה לבחור גם הצמדה לשורת משימות וזה יופיע לי כאן כמו שזה מופיע כרגע למטה. אני אפתח אותה כרגע ושימו לב, אני יכולה ללחוץ על חדש ולסמן למשל את ההנחיות האלה לגבי איך להוריד את כלי החיתוך של מייקרוסופט. אם אני רוצה רק להעתיק, אני לוחצת כאן העתק ומדביקה את זה, אפשר בוואטסאפ, במסמך, במצגת, ויש לי אפשרות גם לבחור בקובץ, שמירה בשם, ואני בוחרת איפה אני רוצה לשמור אותו במחשב שלי. זהו, קל, מהיר וזמין. אנחנו בפסגה קריית מוצקין נמשיך לתת לכם טיפים מעניינים מדי שבוע.